Yo. Inat muna. Inat muna. لا انت راه فيك وطاب מרין הייווי ייקח אותנו לפריס הופר להפלגה של 27 שעות ושם לפורט ארדי לאי ונקובר איך החדר? על הפנים, בית מעצר קישו. כאילו חטפנו איזה 10 שנים על אונס.
נוחת פה בלילה, הנחיתה בנורמנדי, תהיה פריירית לעומת הנחיתה פה. היי גיא. Touch game. Yeah, when Juno was hopped, he assumed the death of Kimat Kalashina. We know the cruise. We are again at Seattle, Alaska. תסתכל, שנייה, תסתכל. אתה הולך קצת, כל הים ככה, כל הים, העשן למעלה, מפה, עצים, ים, ים ירוק. יש מוכן? כן. אקשן. אקשן. אוי, זה מספיק. עוד פעם? אין לנו בארץ יותר חבר. נו, באי ונקובר, הגענו לדי אתמול בלילה ואנחנו נמצאים כרגע בטלגרקופ, נמצאים להפלגת
תצפיות על לוויתנים. זו הספינה שלנו שתשרת אותנו היום. מקווה שתהיה לנו שיט נעים. תצפיות את הציפורים עם הספינה. כמה יש בו. That's the I-15s there, Robin. Yeah, and the 36 is up there. Their mothers died and they've stuck together quite tightly. So they're not just a grudge group, they haven't had any dispersal hardly. אחד מתחת לספינה, ראית? כן, שילמתי אותו. חתכת מסלול נדידה שלו. I don't know which way to look.
Oh, don't we have blood? I have it. Ripped her after I went. Tapasti. Tapasti. Has that guy ever caught a fish? He's gonna serve Chinese food later, or Japanese folks who's frying in California. That's a major shmeg. ומדים את העץ זה הפסולת של העץ פה מגבים את העץ לפני שמגרדים אותו מסביב אחרי הגירות נגיע למנסרה אלה העצים המגורדים לפנים זו המנסרה למעשה שם אנחנו חותכים את העצים פלטות Mm-hmm.
good for you. There we go. So listen very. Люди миллиарда гривен пробовали, что мы понимаем. Can I say anything?
¿Estás con los viejos tú? Laut dann nicht. מגדיל לה שם הדשא.